יש לך פה מדרגה קצת יותר עמוקה, לאט לאט. איך אתה ישר? עכשיו אתה יורד לאט לאט. מישל, מישל מתאמנת בלכוון, תן לה. זהו, יפה מאוד. יופי, אחד שלחת. יופי. אני אגיד לך מתי תגיע לפה. תחליק, תחליק. מישל. מישל, הכל מונצח, לאט לאט. לאט לאט, זהו, שיחדת אותה בגדול. ירון, אין עליך. מה? כלום, הגלגל באוויר. בסדר. לא, לא משנה, זה נחמד. יאללה, בוא, בוא, סע. מישל. סע, סע, סע. יאללה, רד, רד. זהו. אין, אין על הנהגים של הקבוצה, אין. אין, אין, אין. יפה, אתה מנסה לה טיפה. אין, אין.